היום הולדת של ליה! מתרגשת? כן. אז אני אספתי את ליה מהבית ספר מוקדם, גם אריה איתנו. אין לי רק את הליטיק פופיק. וואו! ובבוקר הלכתי אחרי מכון, הבאתי לה עוגות לבית ספר, ובלוני. איזה אמא אני? אני אמא טובה? מום. יא. מה עם העוגה הגדולה? העוגה הגדולה במקרר למטה. 4:30 הזמנו את כל החברות, כל הבנות שלה, קווי. כל הבנות של הכיתה למסיבה. ואנחנו הולכים לעשות את אותה, הבאנו את אותה מפעילה שעשתה לאריה יום הולדת בשנה שעברה, כי זה הלהיט. יואו, זה אנזו? יואו, אני לא יכולה. זה מאמי. ופה יש תיקים. כולם יקבלו תיק עם השם. יש לנו פה קצת ממתקים. אני לא יודעת אם אתם שמים לב, אבל עידן שם לב שהגוף שלי בצבע ממש שונה מהפנים שלי. אני לא נעים לי להגיד לך, אבל יש לך פה מאחורה, יש פה שתי פסים. אני יודעת. מה עשית לך? תראה להם את הפסים. נראה לי היו לי שריטות או משהו. ממה יש לך שריטות? לא יודעת, וזה נתפס על זה. וגם, נכון, יש לי אקזמה. אוי, זה הבליט לך אותה. אתה חייב לראות, רגע, לא רואים. קרוב יותר מדי, רגע, אתה גם בחושך, צריך אור. זה נראה כאילו יש לך... איזה מחלה או משהו. לא, פה זה לא נראה טוב. תראה. כן. תראה להם, תראה, איך פה? כן, לא שיזפת אבל, כן, בסדר. שיזפת ככה ככה. אבל תראו איך, תראה איך אני שיזופה, תראה להם את הגוף. אבל הפרצוף שלך לא קשור ל... בסדר, זה אני הייתי ממייקאפ שקשור, אבל אתה חייב להבין משהו. זה לוקח לזה 4-8 שעות כאילו to develop, איך אומרים? To process, איך אומרים? להתאבד. להתאבד, כן. להתאבד. לא, זה לא נשמע נכון. זה לא נשמע נכון. לא משנה, העיבוד של הדבר הזה. אז כשהתאפרתי, זה עוד היה בהתחלה, ועכשיו... זה ממש נהיה כאב, ואני לבנה בפנים. הילדים מתחילים להגיע, אנחנו נתחיל את היום הולדת, תכף נראה לכם את העוגה. מה עם העוגה? מתי תביא אותה? מתי שתגידי. לא יודע. לא, זה מה, שם הוא קרה. כן, אבל עידן, מאוד מאוד חשוב לא להוציא את העוגה לפני שאנחנו מצלמים אותה מכל הכיוונים. לא רצית עוגה לשולחן עכשיו שהיא... העוגה? כן. זה תימס. זה בשמש. זה לא תימס. זה לא גלידה. זה לא גלידה. לא, לא עכשיו. לא יכול לימוס. אחר כך, אחר כך. את נמוכה מדי. אני צריכה מצלמת, האמת שאם עכשיו אנחנו מצלמים להוט... או, צריכה חצובה לאצבע. אני חושבת שאני צריכה מצלמה חדשה. או עקבים. בפעם העשירית. זה עקבים. או, נאו, שם בגובה שלי. וואי, אני אתחיל להסתובב בבית עם עקבים, טוב? אימא להם, אז האיפור הזה שעשו לך. וואו, וואו. את ביקשת משהו מפחיד? כן. זה כל כך מתאים לך. What is that? It's an orange? No, Clementina. Clementina? What's going on here? Mom, what a candy scum. Lots of candies. I'm no clown. Who doesn't want candy? מזל טוב לליה היפה שלנו, איזה כיף את בת 8. טוב, עכשיו אפשר ללכת לישון, כי בגדול ייקח לי 12 שעות לשבור את זה. לך תעשה קפה. אני אביא מקל מברזל, אני אביא לום. היום אני יכולה לעשות את הדבר הזה, מה? את? אגב, אתם יודעים, בואו קרוב. ליה לא רצתה להזמין את הפנים ליום הולדת, כי פעם קודמת הפנים פתחו את הפנייה. Oh, you gotta do it! Whoa, good job! Go hard, hard! Yay! You got a candy! יואו, אימאלה, כמה סוכריות!
יאללה, המתנה הראשונה, ליה, מה את חושבת שזה? אני אומרת זה ספר. אני אומרת זה בובה. זה גדול. אני אומרת זה כדור. נראה לי זה בובה גדולה. נראה לי זה... יאללה, תפתחי. וואו, סקייטבורד של גדולים. שומי דבק. יואו. תן לי כוח. הבאנו את המתנות שלה. היא רוצה כמובן לפתוח את המתנות לפני שהיא הולכת לישון. אה, איזה מעייף. סתם, היה ממש כיף. כמו ששמתם לב, המסיבה שלה הייתה עם כזה גרפיטי, והיה פיניאטה, והיה ממתקים, והזמנו להם אוכל. אני קיבלתי את זה ליום הולדת. כן! בצוק של טיקפופיקה. היי, המון מזל טוב. אוהבות מאוד את ליה ונורה. פרוביט! הדבר הזה מהמם. בוקר טוב, 6:00, אני בדיוק עולה פה לאימון. 3 פעמים בשבוע אני מתאמנת כאן אצל רון ברמת גן. זה אומר ששלוש פעמים בשבוע אני מתעוררת ב-5. תראו, זה סטודיו יפה יש. בוקר טוב. היי! אני עשיתי את אמא שלי ב-7:30 בבוקר ויצאנו לכיוון ירושלים. אנחנו הולכים לעשות סיור שטח, סיור לוקיישן מקדים בקניון מלחה. לראות אם אולי אני אעשה שם את חנות הפופ-אפים שלי. אז אנחנו הולכים לעשות גם טיול בירושלים על הדרך. אנחנו ראינו את הלוקיישן בקניון, והלוקיישן מושלם, זה בקומה השנייה ליד המדרגות הנאות, אבל נספר על זה בהמשך. ואימא, עכשיו אנחנו יושבות לאכול. הרגע עברנו וראינו חנות חמודה, נכנסנו, ואז הבחורה שעובדת שם... היא זיתה אותי, ביקשה להצטלם, ואז כשכבר התחלנו לדבר, אז היא אמרה, האמת, זיתי את אמא שלך לפני שזיתי אותה. אז אמא, את קולטת? זה קורה לי כל הזמן. גם בטורונטו. בטורונטו, בשדה תעופה, בתל אביב, ברמת השרון, בכל מקום בארץ. אז זו שאלה אמיתית, את רוצה שיבואו ויגידו לך שלום אם מזהים אותך? כן, בשמחה. ומה הם יבקשו סלפי? לפעמים כן. לא כשהיא באמצע הביס. באמצע הסנדוויץ' שמאחל פתוח. טוב, בוא נזמין, קפה צריך. אני עוד לא אכלתי אחרי האימון שלי, אני גובעת. מאוד נחמד פה בקניון מלחה על הבוקר, אני חייבת להגיד, מאוד רגוע. מקסים, יש לנו נוף יפה מהחלון. אני רוצה חלבון, בוא נמצא חלבון. סליחה, אני פשוט אוכלת. סיימת את הביס. אז היה יום כיף עם אמא. עשינו קצת קניות בקניון. וחזרנו. ואספתי את הילדים, וחוגים, וימי הולדת עכשיו לי אצל חברה ארי בימי הולדת. מתנות, אני צריכה ללכת להביא... עכשיו לוגיסטיקה של אחר הצהריים, ככה זה אימא לארבעה ילדים. אימא שלי דן הכינה שניצלים וכאלה לילדים וברוקולי וזה, אז בדיוק כזה תפסתי ביס כי כבר הייתי רעבה. ואני יוצאת לעשות את כל השאר הסידורים האלה. אני ממש מתרגשת שאני הולכת לעשות בפעם הראשונה ever טור של חנויות. כל שבוע אני אהיה בקניון אחר. אף פעם לא עשיתי משהו כזה, וזה בא לי מתוך, כאילו יש לי מותג שהוא נמכר אונליין כבר נראה לי לא כזאת זקנה, מ-2015. פעם הייתי עושה מלא מפגשים שהייתי פוגשת את הקהל שלי בקניונים, או בכל מיני מקומות, וזה בא, כאילו המפגשים התחילו מזה שהייתי כל הזמן ברשת. ביוטיוב ואינסטגרם וכולי, ואנשים כאילו, גם אנשים רצו לפגוש אותי וגם אני נורא רציתי לראות מי הם האנשים שעוקבים אחריי. אז עשינו מלא מפגשים, היו מלא מפגשים ב-2016, 2017, 2018. בקיצור, עשיתי מלא מפגשים, סדנאות בקניונים, כל מיני הרצאות גם, ואז קורונה.
ואז בעצם שנתיים לא יכלתי לעשות את הדבר הזה. אז סוף סוף הקורונה קצת נרגעה, או שלמדנו לחיות עם זה, או whatever. וגם היה לי קורונה, אז אני ממש לפני שבועיים, אז אני פחות מפחדת עכשיו. החלטתי שאני הולכת לעשות סבב של החנויות פופ-אפ, שזה יהיה שילוב של לא רק חנות שיוכלו לבוא ולקנות את המוצרים שלי, אלא פשוט כל מי שרוצה גם לבוא ולפגוש אותי, תוכל לבוא ולפגוש אותי, ונוכל להצטלם וסלפי ומה שתרצו. אוטו מלא בילדים, אנחנו יוצאים לגנים ולבית ספר. הורדתי את כולם ואני הולכת ליוגה. אחרי 50 דקות בלבד, הגעתי לקניון בחיפה. האמת שהייתי פה, עשיתי פעם מפגש, לפני 4 שנים בערך, וממש ממש ממש אהבתי לעשות כאן מפגש, ואני יודעת שיש לי המון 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 עוקבות מהצפון ומחיפה, אז היה לי ממש חשוב להגיע לכאן ולעשות חנות גם כאן. ואתם יודעים מה? אני הולכת להתחיל את כל הטור שלי כאן בחיפה. טוב, אני ממש בטור של המדינה היום. אז אחרי שהייתי בחיפה וסגרתי את הלוקיישן המדהים בקניון שם, באתי ישר מחיפה לאיילון. אתם לא מבינים כמה עבודה זה התכנון של הפופ-אפים האלה, כאילו מלא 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 תכנון ולוגיסטיקה ודברים שמעולם לא התעסקתי בהם, קופות ולהזמין שקיות ולמצוא אנשים שיעבדו ולסגור את ה... כאילו לבנות את כל הדבר הזה ולסגור את השטח של כל מקום בכל קניון, ושיווק ומודעות וקופונים, ווואו, ממש מלא מלא עבודה. בגדול בחודש הקרוב אני עובדת רק על זה. אני כרגע פה בפגישה עם אנשים מהקניון, בוחרים איפה זה יהיה בתוך הקניון. טרפו עוד אנשים, תקשיבו, גייסתי את כל הקניון בשבילכם שנמצא מקום. חזרה באוטו. טוב, היה יום ממש ממש מוצלח ואני ממש מתרגשת לגבי הכל. גם אני. ועכשיו, הנה ליה. ליה חזרה מבית ספר, חוג ג'ודו, התקלחה. מוכנה ללכת עכשיו לשיעור פרטי באנגלית, ואז אנחנו אוספים אותה והולכים למשחק כדורסל. אנחנו אוהדים של איזה קבוצה? בני הרצליה. אנחנו ממש נהיינו אוהדים של בני הרצליה. אז אנחנו הולכים למשחק היום, שזה בתוך ה... זה פלייאופים לגמר, לאליפות, ל-whatever, ואנחנו ממש מקווים שינצחו. אם הם ינצחו היום, הם עולים שלב. מה, עד שזה יעלה, אנחנו כבר נדע אם הם עלו או לא, אבל... כן, אפשר מה? אפשר להראות להם מה קניתי ולהראות. כן, היום שהייתי בקניונים אז קניתי להם גם בגדים, אבל נראה להם אחר כך, טוב. לא, לא, עכשיו. איך עכשיו? אנחנו מולכים לשיעור. אמא... זה, אוקיי, רגע. אמא קנתה לנו טבעות, לי כתוב L ולאריה כתוב A, ושרשראות, שרשראות... של דובדבן, אחד מהם דובדבן ואחד מהם לב, לי שתי דובדבן. מושלם, יאללה ביי. הלו פאמילי. הלו. וואו, מה קורה עם כל האוכל? בלינצ'ס. יא מאמי מאמי. תגידו שלום לאנזו. הלו אנזו. הלו אריה. מה את עושה? מכינה לי טונה? אריה מכינה בלינצ'ס לבד. בלינצ'ס או טונה? בלינצ'ס לבד. כל הכבוד. איך את מכינה בלינצ'ס לבד? אין בלינצ'ס פה. You're eating tuna? לוקחים מהבלינצ'ס פה, שמים באש, מחמלים את זה עם המחבת אופים ואז שמים בצלחת, לוקחים את הגבינה, מורחים, שמים ציפורן ואז מגלגלים. כל הכבוד. I'm hungry. What did you do at school today? You want to tell the camera what you did at school today? No? You don't want to tell them? Are you going to be a good boy? Yeah. Are you going to be the best boy? Yeah. Are you going to hit? No. Are you going to shout? No. Are you going to bite? No. I love you. I love you. I'm good at school. Are you going to be good at school? Yes. Yes. אני ועידן באנו לקנות אוכל לבית ונשב נשתה קפה. יו, קופץ לי. רגע, אני מחזיקה את אנזו. ועידן שם לב למשהו הרגע. אנחנו באותו צבע.
אנחנו מתואמים. למה התלבשת כמוני? We're so cute. אני התלבשתי לפניך, לפרוטוקול. איזה בושות, עכשיו להסתובב ברחוב? לא חושבת שזה בושות עכשיו להסתובב ברחוב שאני בצבע שלך? וזה שאני כולי בוורוד ואני מחזיקה כלב בתוך תיק, זה לא בושות? זה די רגילי, זה כאילו... זה ה-obvious. אני מחזיקה אותו כי הוא עוד לא קיבל חיסונים, אז אנחנו לא יכולים לשים אותו על הרצפה, אז אני מחזיקה אותו, וזה מזכיר לי גם שהמצנו את ג'אנגו. זוכר גם? נכון. הייתי מחזיקה אותו ככה, היינו יושבים בבית קפה, והייתי מחזיקה אותו, והוא היה כזה קטן, ובסוף היה כזה גדול. שומע? אל תהיה גדול כמו ג'אנגו. אז היא ענק. יש לי בעיה, איך אני אוכל איתו עליי? הוא נראה לי רוצה לאכול איתו אוכל. הוא כבר גונב לך ביס. הוא גם טרוב סורסתי בציפורניים, כשהוא יתחיל ללכת על המדרכות, וישאף לו את הציפורניים. או שתשלחי אותו למניקור פדיקור. התחלתי את הבוקר ביוגה, אז אני כבר אחרי, ואז לקחתי את אנזו הקטן, לעשות חיסון שני. עסקו אותו שם ועשו לו את החיסון, והכל אמרו לי שיש לו קסקסים, יש לו ממש קסקסים. אז הם אכלו לי איזשהו שמפו מיוחדת לקסקסים, אמרו לי פעמיים בשבוע לעשות לו. אז עכשיו בפעם הראשונה ever אני הולכת לקלח אותו, אמרו לי לעשות את זה בקיור כי הוא כל כך קטן, זה ממש כמו לקלח תינוק. זה הולך להיות ממש מלחית, יו, יש לו קצת ריח של כלב, אז אולי אחרי שאני אקלח אותו יהיה לו ריח טוב. בוא אתה חמוד, אל תהיה חמוש. רגע, לא אל תצא, יו, רגע, לא. אוי לא, זה סגור. שיט, הייתי צריכה לפתוח את זה לפני, רגע. רגע, לא, אל תצא, אל תצא, אתה רטוב! אתה רטוב, רגע, חכה, חכה! אני מאוהבת. מאוהבת! אתה מדי שקט פה בבית. איפה כולם? מה קורה? איפה כולם? שקט מדי זה מסוכן. כן. באמת תהיתי, למה כל כך שקט בפנים? תגיד תודה שמישהו פה דואג לעשות להם פינות יצירה וזה כדי שתוכל לנוח. איך אני נח? בצהריים. היה יותר מדי שקט, ירדתי למטה. היה מלחיץ, נכון? כן. בוא נגיד עידן שערכה כזאת עולה משהו כמו 40 שקל. אוקיי. כמה זמן של שקט זה מקנה לנו? שווה את הכסף. זה כמו בייביסיטר, 40 שקל לשעה. ממש. כמו בייביסיטר.